להשתנות. אפשר להרוויח את העולם הזה ובגדול, לחיות חיים טובים ומושרים, גם בגשמיות, אבל עם ברכות. אפשר לאכול מאכל טעים ולברך עליו, לשתות משקה טעים ולברך עליו. אפשר להנות, אפשר לרקוד, אפשר לשמוח, אפשר הכל. והכל עם ברכות, הכל מצוות. ואפשר מכל דבר, אפילו הגשמי ביותר, לעשות מצווה. כשאברהם אבינו מארח אורחים, והוא עומד בן 99, כחום היום אחרי ברית מילה ביום השלישי, זה הכי כואב, הוא מחפש אורחים. והקדוש ברוך הוא, בשביל להכניסו לאוהל בחזרה, מוציא חמה מנרתיקה, והוא לא נכנס, והוא רואה שלושה ערביים, שהם היו המלאכים שבאו אליו, ונדמו לו כערביים, עובדי עבודה זרה, הוא מכניס אותם לביתו, הוא רץ אל הבקר, הוא שוחט, עושה הכל, בשביל לעשות הכנסת אורחים, גומל חסדים, זה יהודי. מה הוא מאכיל אותם? שלוש לשונות בחרדל, מכל שור הוא מוציא לשון. טוב, תיקח לשון אחת, חלק לשלוש, זה גדולה. לא. גמילות חסדים ב-100%. אתם יודעים מה היה באותה שעה? בשעה שבאו הערביים, הקדוש ברוך הוא היה איתו. וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא פתח האוהל. וכשהוא רואה את הערבי, מה אומר לקדוש ברוך הוא? אל נא תעבור מעל עבדיך. סליחה, אני לא יכול לדבר איתך כרגע, יש אורחים, אני הולך לאורחים. אתם שומעים דבר כזה? זה מדרגה של יהודי. זה אבותינו הקדושים. ככה צריך לראות עם ישראל. והתורה מחנכת אותנו. באיזה חיים מאושרים זה כשאדם רוצה לעניק ולתת? כולם רוצים להיות במחיצתו, כולם אוהבים אותו, כולם מרעפים עליו שבח. חיים טובים מאושרים. וגם בשמיים שמחים בו, ויעניקו לו יותר, ויתנו לו יותר. אבל החיים פה הרגילו אותנו בדיוק הפוך. התרבות שאנחנו גדלים בה פה בארץ, היא תרבות של גויים, לא של יהודים. כשמלמדים חינוך לילדים, זה הישגיות, זה אמביציה, רחפנות בקיצור. לא מלמדים לערכים אמיתיים, ערכים של ואהבת לרעך כמוך. לא, רק בבתי ספר של שומרי תורה ומצוות שם מלמדים. יש בית ספר חילוני שמלמד כבד את אביך ואת אמך על פי ההלכה? אין דבר כזה. אין דבר כזה, וזה א' ב'. אתם יודעים מה לומדים ילדים בגן ילדים בבית ספר בגן דתי? מהדברים הראשונים שמלמדים אותם זה שאם הם מוצאים עבדה צריך להכריז עליה. ובציבור החילוני מה לומדים? עם מוצא בשבילו. זאת אומרת, דבר ראשון, שילד שיצא מגן דתי מוצא מטבע או מוצא משהו, מכריז של מי זה. אתם יודעים מה לומדים בבית ספר דתי? שתאווה זה לא דבר טוב. איך יודעים אם ילד דתי באמת נגמל מתאווה? היה אחד שהיה בסמינר, אמר שהוא חזר בתשובה לא בגלל המרצים שהיו בסמינר, אלא בגלל ילד קטן. למה? הוא אומר, הבאתי סוכריות וחילקתי לילדים, וראיתי ילדים של הדתיים, של המרצים, רצים לאבא ואומרים, אבא, זה כשר? הוא אומר, ילד בגיל קטן שיודע מה זה טעמה של סוכריה, יכול לבלום את עצמו ולעכב את עצמו מלאכול ולשאול אם זה כשר? זאת אומרת, אם לא, הוא לא אוכל. אם ילד יכול לגבור על התאווה, אני מאמין בתורה הזאת שיש לה כוח לשנות בן אדם. וילד שאומרים לו זה לא כשר, משליך את זה בפח. זה ילד. וכשמחנכים ילד מקטנות כך, כשהוא יגדל מה הוא יהיה? שליט. יהיה לו כוחות אדירים. כשהוא יחליט משהו, הוא יצליח לעמוד בזה. אבל אם אדם הפוך, כל סוכריה חוטף. לא רק קטן. קטן? עורכי דין. אלה אתם יודעים שהולכים מעניבה שחורה ועם עתיק? אלה שקשוחים, כאילו חצי מלאך המוות אצלהם? פעם הייתה ישיבה, דיון של עורכי דין על שולחן. היה שם מלצר, היה ככה ערמומי. ראה כמה יש 10 עורכי דין, אמר,
הוא עושה להם תרגיל. למה? כולם מוקצעים, כולם ככה שמים את החומר לפניהם, הכל מסודר, טיפ טוב, מדברים גבוהה גבוהה. נתן להם עוגה 11 פרוסות, הם 10. כל אחד לוקח את העוגה לצלחת, שם את זה, וכולם לוטשים את עיניהם לעוגה האחרונה. מה יהיה עם העוגה האחרונה? זה לא יפה לקחת האחרונה, נכון? זה גרגרן, לא יפה. לא יפה. כולם גמרו את העוגות, גמרו. אחרי כמה זמן, הם יושבים כבר שעה ארוכה, לגמר הקפה, רק העוגה שמה. הוא קיבל את האור. קיבל את האור, פתאום הוא שומע, פותח את האור, מה הוא רואה? 9 נועצים את המזלג ביד של זה שנעץ בעוגה.